שלום, שמי דוקטור אלגאי נתן, אני מומחה לכירורגית פה, פנים ולסתות. מומחה לכירורגית פה ולסת, הוא עובר את ההכשרה שלו במשך 5 שנים, עוד 5 שנים של התמחות. במקרה שלי זה 15 שנות ניסיון בבתי חולים, שיבא 5 שנים וסורוקה בתור רופא בכיר 10 שנים. ברגע שרופא שיניים לא יודע להתמודד עם סיטואציה כזו או אחרת רפואית, אז הוא מפנה אלינו לכירורגים פה ולסת. כאן במרכז הכירורגי שלנו אנחנו מעניקים קשת רחבה של טיפולים מאבחון הנגעים בחלל הפה, כולל ביופסיות, עקירות שיני בינה קלועות ומסובכות, השתלים, פתרונות כאלו ואחרים, גם במקרים שנאמר למטופלים במרפאות אחרות שלא ניתן לבצע השתלים, כי יש לנו ניסיון עצום, כי זו המומחיות שלנו, אנחנו מבצעים את הטיפולים האלו כשגרה, זה הופך להיות טיפול יותר קל, וגם החלמה היא ברוב המקרים יותר קלה משאר המקרים.